יסורי סרני יא ולמוות לא נתנני. הפרשה החדשה של הרב מוטי אילון מסירה את המגזר הדתי-לאומי. תלמידים של הרב אילון שפנו לרבנים בכירים בפורום תקנה, בשאלה האם מותר להמשיך לשמוע וללמוד את תורתו של הרב אילון, קיבלו תשובה ברורה. תמיד הייתי הולך לשיעורים של הרב אילון, בגלל כל הסיפור האחרון, הייתי להתקשר לשאול את הרב, אם באמת אפשר ללכת לשיעור? להתרחק. להתרחק מהרב, אז לא להגיע יותר לשיעורים? נכון. אחד התלמידים של הרב אילון גם פנה בהתכתבות לרב אליקים לבנון מרבני פורום תקנה. רציתי לשאול, אני הייתי מקשיב לשיעורים של הרב אילון באתר כמעט באופן קבוע. נהניתי מאוד, התחזקתי מהם. עכשיו יש בלגן, עם כל הבלגן שיש בתקשורת, אני לא יודע אם להאמין לזה ולהמשיך לשמוע או שצריך להפסיק להקשיב. הרב לבנון, כל מה שמפורסם נכון, אבל כבר לפני כשבע שנים פרסמנו שאפשר לשמוע לשיעורים שלו, אבל לא ליצור קשר ישיר איתו. אם זה מחזק אותך, אתה יכול לשמוע, העיקר לא להיות בקשר איתו. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. לדברי גורמים בכירים המעורבים בפרשה, פורום תקנה לא זימן את הרב אילון לבירור, כי לדעתה מדובר בחומרים פליליים לכאורה, כלומר, מעבר לתחום הסמכויות של הפורום. לכן הפורום הפנה את המתלונן למשטרה, אך הוא סירב להתלונן. שום פנים ואופן לא רוצים להחליף את רשויות החוק, אבל אנחנו כן רוצים לאפשר לקהילה לטפל בסוגיות מהסוג הזה שהן לא משפטיות, אבל הן בהחלט בעלות אופי ציבורי משמעותי, ולא יכול להיות שהקהילה תניח לאנשים כאלה להסתובב בתוכה בלי שהיא מטרה. ויש גם קולות חריפים יותר נגד הרב אילון. אני לא מבין איך אפשר ללכת לשיעורים שלו. אם נעשים עוולות מוסריות, אז אני לא מבין איך אפשר ללכת לשיעורים. עכשיו נותר לחכות ולראות אם המשטרה תרים את הכפפה ותחקור את המקרה, גם ללא הגשת תלונה.